בטח, הרבה לפני 48. מהצד של סבא שלי זה כמעט אני אמרתי, כמו שאמרתי, זה עלייה ראשונה. כמעט בסביבות 1900. סבתא שלי חיה עד גיל 102, נולדה פה ב-1908. סבא שלי נלחם פה ב-48, הוא היה הילד שלה, אבל יש לי פה איזה 5-6 לנירים. מהצד של אמא שלי אני זה כבר דור 50-60 בארץ. אוקיי, ומהצד של אבא? הצד של אבא קצת פחות, למרות שאני קצת פחות סגור על ההיסטוריה של אבא. זה נראה לי יותר דור שלישי אולי בארץ, פולין, אני לא זוכר אם היו פה לפני 48 או לא, אבל הצד של אמא, שורשים מאוד חזקים. מאיפה הם באו, כאילו, ב-1880? לפי דעתי, אוקראינה, רוסיה, הצד שלי, כן, הגיע מהצד זה, ודרך אגב, כשהם הגיעו, איפה שהם התיישבו, לא היה שום דבר. לא היה שם איזה כפר ערבי, לא היה שם איזה... הגיעו בבן שמן, לא היה שם איזה כפרים ערבים או משהו, הם לא באו ולקחו, לא היה שם כלום. כאילו אם אתה תראה על מפות, ממש את הצעות של האוויר, תראה עד שהם בנו, לא היה שם שטח ריק. אבא שלי סיפר שבזמן 48 האוכלוסייה המוסלמית פה התנהגה לא שונה מדאעש, אייסיס, איך שקוראים להם. היו עורפים ראשיים, האמת שאתה יכול פשוט לקרוא על ההיסטוריה, היו עורפים ראשיים, מורידים איברים לאנשים. החברים שלו היו בלמד ה', הוא מספר שאחרי שמצאו את הגופות, עשו בהם פשוט שחיטה של האיברים, התעללו, תקעו איבר אחד באחר, ושמו את הראשים שלהם על מוטות בחברון, והלכו איתם ככה. ניסו להשמיד אותנו, זה לא... ניסו פה לבצע השמדה, זה לא...